הזמנתי את רויטל לרקס תל אביב בגלל החיבור העמוק שלה בין המחול המזרחי והפלמנקו. רבים מזהים אותי עם הפיוז'ן לפלמנקו, אך תלמידותיי יודעות שאת השורשים מהם אני יונקת את הריקוד, אני מביאה עמוק מתוך האדמה, מהבלדי ומהמחול המזרחי. מקור התנועה שלי תמיד יבוא מהאדמה, ויתפס מעלה אל הלב. את האש אני לוקחת מהפלמנקו, את המים, העסיסיות, הפלפליות, מהבלדי. רויטל מצאה חיבור היסטורי ועמוק בין הפלמנקו למחול המזרחי, והתוצאה היא מיזוג אמיתי בין שתי תרבויות שיש ביניהן קשר עמוק. ברקס תל אביב אקח אתכן אליי הביתה, נפלרטט עם אקורדיון ונשתעשע עם הדרבוקה. מחכה לכם.